J'étais assis un jour au Faubourg, et à côté, dans l'autre pièce, c'était les boxeurs. Et ils parlaient de faire une rétrospective des boxeurs français champions du monde. Et tout d'un coup, il y en a un qui dit oui, mais on n'a rien sur Yung Pérez. On ne sait pas ce qu'il est devenu. Et là, je suis allé dans notre pièce. J'ai dit, écoutez les gars, je vais vous raconter ce qui est arrivé. לעתים לא קרובות במיוחד. השמיים או הגורל מעניקים לאדם מן השורה חיים מגוונים ויוצאי דופן. עשרות אלפי פליטים שוכבים על החוף בדנקרק, וזה היה כמו סרט. הקלעתי למקומות ולמצבים נדירים. כשהם היו בדלת, אחד מהם אומר, בוא איתי לשירותים. אני רוצה לבדוק אם אתה יהודי. ולקחתי חלק באירועים היסטוריים. ויקטור יונג פרס, אלוף עולם. אמר לי, תגיד לי, אתה בכלל מתאגרף? אמרתי לו, בטח שלא. הוא אומר, לשתפו לו אותך מהזירה לטייגרס. זה יהיה סיפורו האישי של אדם רגיל שראה הרבה, שמע הרבה וחווה הרבה. כאשר הייתי באושוויץ, אמרתי לעצמי, אם יקרה נס ואשרוד את הגיהנום הזה, אעלה לארץ ישראל. הבריטים החליטו לעשות סוף ליבט. הביאו אותנו לשלוש אוניות כלא. התיישבתי בקדמת האונייה, נפלתי אחורנית. לקח לי המון זמן להגיע למים. הבריטים שלחו שולת מוקשים לחפש אותו. איך אני אצא מזה? זה גורל. אנחנו כולנו תלויים בגורל. חיי היו פסיפס של עצב ושמחה, אכזבות וסיפוק, הנאה וגאווה. חייתי את החיים שרציתי בהם, ולו היה ניתן לי להתחיל מחדש, הייתי בוחר באותם חיים בדיוק. פרט כמובן לאותן שנות האימה שהביאו עלינו הנאצים. אבל גם שם הייתי בר מזל, כי השמיים או הגורל או שניהם גם יחד אפשרו לי לחזור מהגיהנום.